כותב יאיר משהו אחר, בעניין אחר. המון הורים, בעיקר גברים, יחגגו במרכאות את השואה הפרטית שמשרד הרווחה ארגן להם, לא לראות את הילדים שלהם. כמוני, כמי שלא ראה את ביתו 428 ימים ולילות. מישהו חייב לעצור את השואה הזאת, וסליחה על השימוש בשם וביום הציון לעובדות כואבות כל כך. כך כותב יאיר. תראה, מכיוון שגברים גרושים זה לא איזה מיעוט בטל בשישים, אלא כולנו מכירים די הרבה כאלה, צריכים להבין שזה מתחילה להיות מכת מדינה. ומכיוון שבימים האחרונים אני מנסה ליצור קשר עם חברי כנסת, שחלקם ידידים שלי, וחלקם אומרים לי בכנות, שחברי כנסת שחרדים לכיסאם, לא רוצים לטפל בצעדים חקיקתיים או בתקנות שיתפסו כאנטי-נשיות, כאילו, אתה מבין? כאילו לחסוך את, את הצרה הזאת מגברים גרושים זה מגמה אנטי-נשית. כאילו העולם שלנו זה מלחמת על הבנים ועל, כאילו, הבנים, הבנים על הבנות, כמו בכיתה ה'. החשיבה הפרימיטיבית הזאת, הזאת חייבת פשוט לעוף לכל השדים והרוחות. יש פה כמה קלקולים נורא יסודיים. אני לא רוצה לדבר על זה כי אני לא רוצה לבכות בשידור. אוקיי. אבל כן, מבחינה, מהבחינה הצרה של הרייטינג של התוכנית, אני חושב שזה היה אירוע שהייתי מכוון אליו. אין לי בכי חינני, אתה יודע, יש כאלה שכשהם בוכים, איזה מין אתרת חן נלוות להם. אני... כותב בסלן זחלקה, אברי...